Sura El-Fetiyage. بسم الله الرحمن الرحيم בשם אללה הרחמן הרחום. الحمد لله رب العالمين השבח לאללה, ריבון העולמים. الرحمن الرحيم הרחמן, הרחום. مالك يوم الدين המולך ביום הדין. إياك نعبد وإياك نستعين רק אותך אנחנו עובדים, ורק עליך אנחנו נשענים. اهدنا الصراط المستقيم הדרך אותנו לדרך הישר. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين דרכם של אלה אשר הנחת עליהם את חסדך, לא דרכם של אלה שנפל הזעם עליהם, ולא דרך הטועים.